הערב בחדשות, ישראל במלחמה. צה"ל הכריז על מצב מלחמה. אנחנו נמצאים במצב מלחמה. מאז השביעי באוקטובר הייתה לנו בעיה קשה עם עובדים. העובדים פשוט מאוד נעלמו מהחקלאות. עם ישראל במטבו, ביחד עם התפוצה, עזרו לנו לסגור את הפערים. מאז השביעי באוקטובר הקמתי חמ"ל של נשים בשלניות מבית שאן והסביבה, שבישלו בהמון אהבה אוכל טעים וביתי לכל החיילים בארץ. מאז השביעי באוקטובר בעלי גויס למלחמה בעזה. ואני נשארתי בעורף, לשמור על הבית, על המשפחה, להחזיק ביחד עם הגעגוע והדאגה, תקווה וכוחות, לקיים את החיים במדינה הזאת. After October 7th, I put up hostage posters everywhere in Cleveland, because we need to bring our kidnapped Israelis home now. הבת שלי, אלינה פלחצי, נרצחה במסיבת מוות. מאז שביעי לאוקטובר, החיים שלנו פשוט התהפך. והכי עצוב שהוא לא חוזר בחיים שהיה לנו קודם. After October 7th, I spoke at a community rally attended by over 1,000 people. I put up hostage posters and yard signs any place I could find, and I started sending Shabbat Shalom messages to every single Israeli I know, and even some that I don't know. מהשביעי באוקטובר אני מגויס בצו 8. עזבתי אישה וחמישה ילדים בשביל להגן על מדינת ישראל ברגעים הקשים, למען עתיד ילדיי, כדי שנוכל להמשיך ולחיות פה לעולמי עד. מאז השביעי באוקטובר נרתמנו כדי לסייע למחלקה לשירותים חברתיים, ליצור קשר עם יותר מ-1,000 קשישים בבית שאן. היה חשוב לעשות את זה כי חלק גדול מהקשישים לא ידעו בעצם מה המרחב המוגן שאליו הם צריכים ללכת במקרה של התקפה. החל מהשביעי באוקטובר, כשהבנו את מימדי האסון שהמדינה שלנו נכנסת אליה, הדבר שהכי העסיק אותי זה הסיפור הנפשי. תוך מחשבה שאנחנו גרים במקום יפה, עם המון המון אנשי טיפול, החלטנו להקים פה מתחם שיקבל את אנשי המילואים שחוזרים הביתה במטרה לתת להם רגע של מרגוע, לנשום, לחוות, לנוח. After October 7th, me and my family attended a rally in Cleveland. Then we also traveled to Washington, D.C. with so many Clevelanders to show a strong support for the state of Israel, while demanding the immediate release of all the remaining hostages and also to condemn the rise in anti-Semitism. החל מהשביעי לאוקטובר, אנחנו בפותחים עתיד, המשכנו ללוות את הילדים והמשפחות בחמשת מעגלי ההתערבות, האישי, הלימודי, החברתי, המשפחתי והקהילתי. ליווינו אותם, חיבקנו, להיות שם עבורם ממש מהיום הראשון של המלחמה, לזהות את הצרכים ולדעת לשדך אותם למענים שקיימים בקהילה. זה הסיפור שלי. זה הסיפור שלי. זה הסיפור שלי. זה הסיפור שלי. זה הסיפור שלנו. זה הסיפור של כולנו. זה הסיפור של כולנו. זה הסיפור של כולנו.